שלום, אני בית. מה זאת? זאת נעל. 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 נעליים. נעליים. נעלים רבות. נעלים רבות. שבט. בגד. נעליים. ויומר אברהם. של נעליך מעל רגליך. של נעליך מעל רגליך. ויעש. כן, האיש. אדמת. קודש. אדמת קודש. הר קודש. הר קודש. ויקרא אלוהים אל משה. ויומר משה, משה. ויומר, הנני. ויומר, של נעליך מעל רגליך. כי המקום אשר אתה עומד עליו, אדמת קודש הוא. זה המשכן. זה אוהל מועד. זה הקודש. וזה קודש הקודשים. מה כתוב פה? קודש ליהווה. קודש ליהווה. זה שם קודש. למי השם הזה? ליהווה, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב. זה שם קודשו. שם קודשו. עם ישראל קודש ליהווה. ישראל עם קודשו. עם קודשו. קודש שם עצם. קדוש שם תואר. קדוש. קדוש. קדושה. קדושים.
קדושות. קדוש שם תואר. ויאמר משה לבני ישראל. כי עם קדוש אתה ליהוה אלוהיך. יהוה קדוש ישראל. קדוש ישראל. יהוה צבאות. קדוש ישראל. דקדוק. קודש קודשו. זה קמץ חטוף. קמץ חטוף, אומר. או קמץ חטוף, או קמץ קטן. ידך, הלכה, לקחו. זה מתג, מתג שמו. ראו פה בסוף הפסוק. זה כמתג. המתג הוא? לא, איננו מתג. סילוק שמו. סילוק. מתג אומר לנו. קראו אה, כי זה קמץ. סילוק וסוף פסוק אומרים לנו. הקץ, זה סוף הפסוק. א, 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 ולא א, א. זה חטף קמץ, חטף קמץ, או חטף קמץ. זה חטף קמץ, והוא אומר או. וזה לפניו קמץ חטוף. גם הוא אומר או. או, או. נעמי, נעמי. אוהלי אב. אוהלי אברהם. אוהלי אברהם. או, או. או, או. שלום.